משרד החינוך הודיע היום על ביטול מבחני המיצב שהיו נהוגים שנים ארוכות בבתי הספר היסודיים ובחטיבות הביניים. במקומה מוצגה התוכנית החדשה, הכוללת בחינות בהפתעה. היום מערכת החינוך יוצאת לדרך חדשה בערכה ובמדידה, דרך איכותית, שקופה יותר, רלוונטית יותר, ובעיקר דרך שתהפוך את בתי הספר למרחבי למידה טובים יותר לתלמידים, למורים, למנהלים ולהורים. על פי התוכנית שנקראת תמונת מצב החינוך ותחל בשנת הלימודים הבאה, כלל בתי הספר היסודיים וחטיבות הביניים השתתפו בכל שנה בבחינת הערכה חיצונית של משרד החינוך. תלמידי כיתות ד' וח' ייבחנו בשפת אם בתחילת שנת הלימודים, ואילו תלמידי כיתות A או ו' ביסודי ותלמידי כיתה ח' או ט' בחטיבת הביניים ייבחנו באחד מארבעת המקצועות, מתמטיקה, אנגלית, מדעים ושפת אם. ואפשרנו לכל אדם שרק רצה להביא לכדי ביטוי את אשר יש לו לומר על נושא הערכה. מבחני המיצב עוררו סערה גדולה במערכת החינוך. לפני שנה הגיע הסיק שנפסלו כל מחברות הבחינה במתמטיקה לשכבת כיתות ה'. זה קרה בשל חשד שהיו יותר מדי תלמידים שקיבלו הקלות. מבחני המיצב גרמו לתופעות שליליות, כמו העתקה ולמידה יהודית, לבחינה בלבד. קראנו את המפה, הבנו את הבעיות, ואנחנו מבינים גם את הדרך שאיתה אנחנו נתקן בכדי להפוך את המבחנים לאפקטיביים יותר. במשרד החינוך הודיעו על שינוי נוסף. בתי הספר ידעו על הבחינה רק ימים אחדים מראש ובעצם יופתעו. לא יימסר להם באיזה מקצוע תתקיים הבחינה ובאיזו שכבת גיל. וזאת כדי למנוע מבתי הספר להכין את התלמידים לבחינה כפי שהראה במבחני המיצב. ולתוכנית הזאת כבר יש מתנגדים. לא יעלה על הדעת שהמשרד יבוא ויאמר, אנחנו כמשרד החינוך, כמעסיק של המנהלים ושל עובדי הוראה של המורים, לא נותנים בכם אמון, ולכן נעשה לכם בחינות פתע. זו חלופה שתביא לערס מערכת החינוך. לא תפתור את הבעיות של מבחנים ומדידה והערכה. משרד החינוך טרם הכריע האם התפרסמו ציוני המבחנים החדשים. מכל מקום, בשל ההתנגדויות לתוכנית, ייתכן שעד תחילתה בשנת הלימודים הבאה, יהיו עוד שינויים.